מכירה את זה שסיימת לאכול ואת מפוצצת ופתאום בא לך מתוק? איך יש לנו מקום למתוק? והוא נכנס, קיבה נפרדת, כל מיני סיפורים שנספר לעצמנו. זה לא באמת נכון. כשאנחנו אוכלים מזונות שיש בהם רמה גבוהה של פחמימות וסוכרים, אנחנו בפועל עושים לעצמנו מקום למשהו מתוק. אנחנו לא מחפשים לשנות סדרי עולם, אנחנו לא מחפשים לוותר על המתוק, כי זה צורך אז פיזי שמאוד מאוד קשה לנו לשחרר אותו. מה שאנחנו כן רוצים זה ללמוד קטן. איך אנחנו עושים שינוי כך שהמתוק הזה לא יקרא לנו בסוף ארוחה, כדי שהגוף שלנו יהיה כל כך מאוזן הורמונלית, וגם הסוכר, כדי שלא נצטרך לסבול אחרי הארוחה ולהצטרך פשוט להיזרק על הספה. באתגר קטן של 10 ימים אני הולכת להראות לך ולך איך זה אפשרי גם עבורכם. למי לשלוח פרטים?